בואו נדבר על הטענה שאם הכנסת תתפזר ויוחלט על מועד לבחירות, אז החטופים ייפגעו מזה ויופקרו בשבי למשך חודשים. אני טוען שדווקא ההליכה לבחירות יכולה לקדם את עסקת החטופים הרבה יותר מהמצב הנוכחי. קודם כל, כמו שהבנו כבר בסרטונים הקודמים, ממשלת מעבר היא בעלת לגיטימציה חוקית ומשפטית לבצע כל פעולה ביטחונית ומדינית ללא עוררין, כולל עסקת חטופים. בטח ובטח כשמדובר בנושאים שהתחילו לפני שהיא הפכה להיות ממשלת מעבר, שזה המצב הזה. ודווקא בממשלת מעבר כזו, שבה לנתניהו כבר לא תהיה תלות מוחלטת בבן גביר ובסמוטריץ', והוא יראה את הבחירות מתקרבות, יהיה לו לא אינסטים גדול יותר להגיע לעסקת חטופים כדי להביא הישג. הוא לא בהכרח צריך להביא, דרך אגב, עסקה כזו לאישור הכנסת. אבל גם אם הוא יביא לאישור הכנסת, אני בטוח שיהיה לה רוב גדול, כי כל הגוש הליברלי יתמוך בעסקה, בין אם גנץ ואייזקו יישארו בממשלת החירום, ובין אם הם יוצאים. וכמובן, גם יש עתיד יתמרו, ומפלגת העבודה, וכנראה גם ליברמן. ואם חלילה לא תיחתם עסקת חטופים בזמן ממשלת המעבר, אז יש סיכוי הרבה יותר גדול שהממשלה הבאה שתיבחר, שכנראה תהיה, אני מקווה ומ� תקדם עסקה בסבירות הרבה יותר גבוהה מהממשלה הזו שלבן גביר ולסמוטריץ' ולגורמים הכי קיצוניים בליכוד, כמו אביחי בוארון וקרעי ואחרים, יש וטו על ההחלטות. בקיצור, גם לטענה שהחטופים ייפגעו, אם הכנסת הודיעה על מועד בחירות, אין שום אחיזה במציאות. חרטא. אם הממשלה הזו הייתה רוצה להחזיר אותם היום, היא הייתה יכולה. אם לא, אז הם יחזרו בממשלת מעבר, יש סיכוי הרבה יותר גדול מעכשיו. ואם גם זה חלילה לא יצלח, אז בממשלה הבאה יש ס פיזור הכנסת וקביעת מועד בחירות לא יפריעו לנושא הזה. אם כבר, הם רק יאיצו אותו לכדי פתרון.